בואו נראה תמונת היום שלנו. תמונת היום שלנו היא, כמו שאמרתי, טוט-טוט, משבר הרכבת. ובכן, הבעיה היא כזו, החרדים, כלומר הפלג החסידי בתוך יהדות התורה, שזה אגודת ישראל, ונציגם עלי אדמות, השר ליצמן, אומרים, הקואליציה לא תוכל לשרוד חילול שבת, גם אם העובדים אינם יהודים. האם אנחנו לפני בחירות, קלמן? איך אמרת, האם אנחנו לפני בחירות, סיבוב 200? כן. לא, אני תוהה תמיד, איך הם בוחרים את שמירת השבת החביבה עליהם? נניח, גלי צהל או שידורי כאן, עובדים גם בשבת, בסדר? יהודים. רק ערוץ 20 לא הם. יהודים. למה זה לא מפריע להם? מי החליט עכשיו שהרכבת זה הסיפור? לא יודע, אולי יש להם עניין עם רכבות. לא יודע. באמת, אולי את יכולה להסביר את הסיבה? בעיקר עצוב לי, כי מי שמשתמש ברכבות זה המגזר שלהם, במיוחד אנשים עם מעגלות שנוסעות מלא ברכבות. ומעבר לזה, אני גם לא מבינה איך הם באים לאולפנים. אני ראיתי אותם באים לאולפנים, נשים שלבושות ממש, פליטות ריאליטי, כל מיני נשים שלבושות חשוף ביותר, ואין להם שום בעיה לשבת כולם ולהתראיין. זה מאוד מוזר לי, הסלקטיביות הזאת. זה כבר נראה לי נושא... צניעות. כן, נושא ליד. זה נכון. זה נושא ליד, אבל... צניעות זה לא חשוב כמו השבת? צניעות חשוב מאוד. אמרתם לי שזה חשוב כמו השבת. זה חשוב וגם השבת, ואתה יכול להסביר מה קורה פה? מה, יצאתם לעסקה? גם ביציע עסקה לגור? תשמע, אם גם היה מציע עסקה, הוא היה נשאר עם עניין בסוף, מכל הסיפור הזה, עניין חקים. אבל בעניין הזה, החרדים צריכים להבין דבר אחד, זה פיקוח נפש. מכיוון שהכבישים היום עמוסים, אנשים תקועים בפקקים, שאין רכבת, זה סכנת נפשות, וכל הדיבור הזה, גם מבחינת הלכתית, אני מתיר את העבודות. הרב, יריב, אופ, תראה מה קרה בפטריוטים. ואני אגיד לך, הפוך גם. כן. זה חילול השם לעשות את העבודות האלה, וזו חוצפה שאין כדוגמתה, שאסור לעבור עליה לסדר. אני אוהבת שאנשים שזה כמוני, יריב, אני לא נגדך, אני איתך, כי אני לא צוחקת עליך, אני צוחקת ממך. אנשים שלא יודעים איזו תפילה אומרים מתי, מסבירים לחרדים מגור מה זה היהדות האמיתית ומה זה פיקוח נפש שלו. האמת היא שלדעתי, זה כולל אפילו את קלמן ואותך, אנחנו לא באמת מבינים חרדים ואיך לא. המוח שלהם עובד ואיך עובדת פוליטיקה חרדית. אז בתשובה לשאלתך, כל כך אינטליגנטית וזה, יהיו בחירות, מאיפה יש לי מושג, תגיד, לא מבינה בדברים האלה. טוב, ואני אחזור על השאלה ששאלתי פה לפני 3 ימים בהקשר די דומה. הבית היהודי עם השבת, יש להם דעה על משהו? הם מסכימים כנראה שיהיה עבודה על ידי גויים בשבת. כן, הם אמרו את זה? לא יודע, אולי הם כאילו, אתה יודע, אולי הם מעבירים את זה בטלפתיה. אגב, זה שיטה יפה מאוד בפוליטיקה להעביר בטלפתיה. הבית היהודי זה החרדים החדשים, אתה לא יודע, זה כמו... אתם יותר עסוקים בלריב עם דיר שכר. חברים, בקיצור, האם אנחנו לפני בחירות, לא יודע, האם זה דבר, האם זה מסעיר את עם ישראל? לא. אני בספק, כאילו, עד שיגיעו הבחירות. אז לכן אנחנו נעצור את הדיון הזה, המרתק הזה, ונמשיך בתוכנית.